תיאטרון מלנקי שהוקם בשנת 97, המהווה בית לתכנים ויוצרים יוצאי חבר העמים, נמצא בסכנת סגירה בשל התמודדות עם קשיים כלכליים הנובעים מבעיית תקצוב. בנוסף, המדינה כנסה את התיאטרון מכיוון ששימש צינור להעברת כספים לפסטיבל שערך בשותפות עם משרד הקליטה. זאת לא הפעם הראשונה שרשות ממשלתית פונה לעמותה ומבקשת ממנה להעביר כספים לעמותה אחרת. היו דברים מעולם, כולל מנהל תרבות שפנה לעמותה מסוימת שתעביר לעמותה אחרת. ואז הגיע האוצר ואמר, פעילות צינור. ואז הייתה התערבות של מנהל תרבות. פנו לאוצר ואמרו, לא, זה לא פעילות צינור, זה יוזמה שלנו. מה שחמור מאוד זה שאותו חשב, הוא גם התובע, הוא גם השופט, הוא גם התליין. היא עודתה שהיא לא מבינה כלום. הם הרגו בי רצון לביים. ואני עוד מעט צריך לצאת עם פרויקט חדש, ואני פשוט מנגיש איך כל בוקר קשה ללקום וללכת לעשות חזרות. למרות שמשרד האוצר הקטין את הכנס בחצי, ופרס אותו בהסדר של 5 שנים, התיאטרון נמצא בקשיים כספיים המאיימים על קיומו. אנחנו לא יכולים לחיות עם הקיזוז של 60,000 שקל כל שנה לאורך 5 שנים, כי אנחנו במצב נוראי. אם לא מבטלים לנו את הכנס, אנחנו ב-2016 מגיעים לגרעון של משהו כמו למעלה מ-600,000 שקל. אנחנו קיבלנו עכשיו את פרס רוזנבלום, איגור כבר קיבל את, זכה בפרס לנדאו ובפרס יורי שטרן, והתיאטרון קיבל הרבה מאוד פרסים, ורק לאחרונה השנה קיבלנו פרס כיפות הזהב. זאת אומרת, אנחנו מאוד מוערכים על ידי הברנג'ה, כיוון שהתיאטרון מחושק מבחינה כלכלית, אין לנו אפשרות לפרסם ואין לנו אפשרות לקחת יחסי ציבור. אתה יודע שאני לא נפרד, שליסן כדבר, אמרתי, לא ייתכן שניפרד ככה. רק הדלק של הג'יפ שהלך להביא איזה ילד מסכן בן 17 משכם ולתחקר אותו, רק הדלק של הג'יפ זה התקציב של ההצגה שלנו.